הפיראטית היהודית הראשונה בעולם, מה שהופך אותנו לחלוצים בדורנו, בתחומנו בכלל. אנחנו כרגע מקליטים את אלבומנו הראשון, ברווזי התורה. אלבום נפלא, אלבום קונספט, בדומה לטומי של דהו. אבל מי שלא יודע, אלבום קונספט, מי שלא יודע, אלבום קונספט זה אלבום שמגולל סיפור לאורך כל הדיסק, כלומר לא רק כל שיר עומד בנפרד, כל הדיסק בעצם מגולל סיפור אחד ארוך. אז טוב, נתחיל. שלי קריץ במשנון
שכונה קשה כי בשיקון ד' לא הייתה לי עבודה חיי 24-7 מהיד אל הפה חצו לי את המפרק וגנבתי את הקפה כל אותם שנים אני עברתי אל הים מיתולוגי עם נשים אני עברתי את כולם אז אם אני חפש את כולם ומחיים תבוא אותי רגע אין לי מנו גודלם חיים כדי לשתות שתים כדי זה בדיוק הרגע שבו לא רואים את הסוף. לא רואים את הסוף כבר שנה שאנחנו עייפים מחפשים את החוף יבשה כי אנחנו עייפים לא יודעים מה קרה בבחירות, פה בסופר קלאסיקו מי לקח את דה בויס או תנ"ך הגדול במקסיקו את האלבום הראשון שלנו ברווזי התורה, אז באמת כל השירים שיש פה מהאלבום מלבד השיר הבא
שאותו כתבנו להופעה במיוחד בשביל הבסיסט הקודם של הלהקה, איתי סלים ארליך. איתי עכשיו מעשייה. אני רוצה לספר לכם מעשייה על דמות שבזמנו, לפני שנים רבות, הייתה דמות ממש מודל לחיקוי עבור כולנו כהרכב. רצה הגורל ונפגשנו בפודקורט על הסיפון של שחור הזקן. בפודקורט של שחור הזקן על הסיפון שלו, ובעוד נער הסיפון שלנו בטבעיות גמורה מבקש שתחתום לו על התחת, כאשר הדמות שסיננה את המילה לא מבין שיניה, יצאו מפיה כל תחלואי העולם הזה: איבה, טינה וסנו קליר. זה השיר על דלת יונית. Oh.
בלב ים, לא הכל, לא הכל ברור. לפעמים הבדידות משתלטת, ואז הימים הופכים ארוכים ומייגעים, אבל הלילות, הלילות מלאים, מלאים ביצרים. קפטן ספארו. קפטן ספארו. Oh, boy.
השיר הבא מספר על דמות קסומה, אגדית, ביגפוט. השיר הבא נקרא פיראט מעבר לכביש. יש כאלה שיבינו אותו קצת יותר, יש כאלה שפחות, אני כוח להסביר לכם. סלנו. אבל הוא גנב
מרגיש. השיר הבא, אלי שלנו, אותו אלי מהשיר ברווזי התורה, אלבום סובב סביבו. אלי שלנו היה בתקופה קצת מוזרה, והוא החליט לנפוש בעיר הכי מסריחה במדינת ישראל, שגם פטור ממע"מ לא יציל את כבודה. ולא, אני לא מדבר על פתח תקווה, אני מדבר על אילת, חבר'ה.
אימאן חטיב, יא מזדיין בתחתה. מעודן, כן. טוב, ככה הכל התחיל, ארנב יצהרי. אני פגשתי בחורה, היא נראתה בכלל לא רע. קניתי לה בקבוק של רום ואמרתי בואי נזרום. אז חזרנו לספינה והיא פשטה את הסמלה, ואז גיליתי שהיא ארנב והייתי מאוהב. פעם אהבתם מישהי, אבל לא יכולתם להיות איתה. זה השיר. השיר הזה נקרא בלדה על רומן אסור. סאונדמן? קלידים שלנו? אם אפשר לפתוח את זה, אני אהבתי, ועדיין אוהב. מה, את בספדיך? אין לזה עמית, הוא פנוי. לא פנוי, אני רוצה את דן. אתה מוזמן. שתדע לך שדן גם פנוי, וגם... נכון, זה אחלה טיפים. ויש לו תמיד בול כסף, לא משנה מה קורה. מניסיון. מה המצב? טוב, אז בואו אני אספר לכם בינתיים על הבלדה. הבלדה שלנו מתחילה בממלכה רחוקה. אני לא אספר לכם. טוב, אנחנו... השיר שלנו מספר לבחורה שהכרתי בממלכה רחוקה. אני מאוד מאוד אהבתי אותה. התקרבנו במשך שנים. היינו ידועים בציבור, שזה מאוד מקובל פה בתל אביב. לא התחתנו אף פעם, אנחנו לא מאמינים בזה.
היינו ידועים בציבור, אבל עם זאת, אני לא יודע. יש חבר? רגע. נתחיל? יושבת בנמל ומביטה שתי נגו יפות וישר ממבט כזה מלא וחרטה חשבתי להתקרב פחדתי להתאהב לתת לה את הלב ובסוף אני נרגשתי אליה היא סיפרה לי שאני יורי, עוד שנייה, הקטרים שלי צלפן המחה מלאה ושם ועכשיו היא מפוחדת ובודדה לקחתי אותה איתי ומאז היא גם אשתי כוכבים, בזכותו אנחנו מופיעים פה, כוכבי הר אפילו. זה שיר מאוד קצבי. תנסו להישאר איתנו, סתם, אם אתם רוצים, תתחילו לרקוד פה. אבא איציק.
שחותם גם את האלבום שלנו, תנסו להקשיב טוב למילים. להרוג את המלכה, קמתי לי איזה בוקר אחד, והרגנתי לי צוות נחמד, כדי לדגום נקמה עתיקה, נתנו עד לאשור החוקה. סתם אמרתי. טוב חבר'ה, על הגיטרה ליאור ניר. גיטריסט הכי טוב בכל שבעת הימים. על התופים ויוקללה יזדי, שי יזדי. על הקלידים ועל הבטן דן אברהם. זה הבסיס עם הגרוב הכי מפחיד בתל אביב, לא בן יצחק. אני הייתי מיכאל מורמי, ואנחנו היינו לסיים. לילה טוב. עוד הפעם! עוד הפעם! עוד הפעם!
פאפה איצקו, עכשיו הפעם נשאיר את זה בספרדית. נסו לעקוב. פאד רייסקו. ציון השמח. כן, זה יופי, חבל הזמן. כולם לקרוא ולהתחיל את בוט פה. חבר'ה, אני מפוג את זה רגע. תלכו הביתה.